בשיחה הקודמת שוחחנו על השוני שבין התעריפים, הכמות העצומה שלהם והווריאטי שיש בין כל הרשויות המקומיות ובתוך הרשויות עצמם. אחד הדברים שצריך לשים אליהם לב בהקשר של התעריפים, זה דבר ששוחחנו עליו מזמן, וזה שיטות המדידה. ברוטו, נטו, ברוטו, ברוטו, נטו, נטו. זה דבר חשוב מאוד. משום שאם ברשות מסוימת התעריף לשימוש מסוים הוא 100 שקלים למטר לשנה, וברשות אחרת הוא 90 שקלים למטר לשנה, לא בהכרח ה-90 זול מה-100, לעתים הוא יקר יותר. משום שאם 90 השקלים מוטלים על שטח נטו, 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 וה-100 שקלים על ברוטו, אז הפרש הוא לא 10%, הוא יכול להיות 30%. אם זה להפך, ה-100 שקלים מוטלים על השטח נטו, וה-90 שקלים על השטח ברוטו, ברוטו, נמצא שה-90 יקר יותר מה-100. לכן המספר שאנחנו רואים בצו הטלת ארנונה, אם נשווה אותו לרשויות מקומיות, צריך לעשות התאמה על ידי לשיטות המדידה ולהביא את זה לאותו בסיס. ובסוגיית התעריפים יש מזה 20-21 שנה שינויים חשובים ורבים בחקיקה של דיני ארנונה. בתקופת האינפלציה הדוהרת של שנות ה-80 התחילו לחוקק חוקים שמטרתם הייתה להקפיא את המחירים במשק. החוקים האלה הקפיאו בין היתר את תעריפי ארנונה, האינפלציה נעצרה, ההקפאות בוטלו, הארנונה נשארה מוקפאת. ועל הקפאת תעריפי ארנונה, האיסור לשנותם והדרך החוקית לשנותם בשיחה הבאה.